בוקר טוב לכם ושבוע טוב. אנחנו עם ציוצי בוקר, תוכנית הבוקר הראשונה כאן בערוץ הכנסת, גם שבוע חדש. הרבה מאוד דברים על סדר היום, בעיקר הסיפור הגדול של סוף השבוע. גנץ נוסע לארצות הברית להיפגש עם הנשיא האמריקאי, אבל שימו לב, בנפרד מנתניהו, הרשתות החברתיות, כל מה שקרה ביומיים האחרונים די גואשות וסוערות בעקבות ההזמנה שהייתה או לא הייתה לבני גנץ, וכמובן ההחלטה שלו לנסוע בנפרד מנתניהו לפגוש את הנשיא האמריקאי. זה יהיה גם עיקר הנושא שלנו בציוצי בוקר, אבל כמדי בוקר אנחנו נתחיל עם הכותרות הראשיות של עיתוני הבוקר. כולן כמובן עוסקות בסיפור האמריקאי. נתחיל עם הכותרת של העיתון ידיעות אחרונות. תכף יעלה לנו פה מיד העיתון. הנה הכותרת הראשונה, הכותרת הראשית: נתניהו וגנץ ייפגשו עם טראמפ בנפרד. ההפתעה שאחרי המבוכה, יושב ראש כחול לבן קיבל הזמנה אישית מהנשיא ויגיע מחר לבית הלבן. ביום שלישי יחלו בכנסת הדיונים על חסינות ראש הממשלה, ולצד הכותרת הזאת שלושה טורי פרשנות. סימה קדמון שקוראת לה, שהכותרת של הטור שלה בגובה הריות, בן דרור ימיני יצא מהמלכודת, ויפעת אריך שכותבת אסור להחמיץ, כוונה כמובן את ההצעה האמריקאית של תוכנית המאה. מלמעלה, מה קורה בסורוקה? שימו לב, זה סיפור מטריד, סיפור מזעזע, רופא רביעי התאבד בתוך שנה וחצי. ואנחנו גם נספר לכם כמובן הסיפור הגדול בלב בעלת הנגיף הסיני. שליח ידיעות אחרונות מדווח משנגחאי. תכף נרחיב בפרק הכתבות עם הסיפור הזה שמטריד את כל העולם, גם אותנו כאן בישראל. אנחנו נמשיך עם הכותרת הראשית של העיתון מעריב. גנץ, נקודותיים, אסע אל טראמפ ואחזור לדיוני החסינות. כדי להדוף את הסכנה שישמש כניצב במפגש בין ראש הממשלה לנשיא ארצות הברית בהצגת עסקת המאה בבית הלבן, הודיע יושב ראש כחול לבן כי ייפגש עם טראמפ בנפרד כבר ביום שני. נתניהו יפגוש את טראמפ ביום שני וביום שלישי. התנגדות גורפת לתוכנית מצד הפלסטינים וירדן, זאת הונאת המאה, לא תוכנית המאה, ככה לפחות אומרים הירדנים והפלסטינים, שכאמור הם בכלל לא שותפים בתוכנית הזאת. אירופה זהירה, לא מכירים את התוכנית. טוב, עוד שתי כותרות. בעלת הקורונה, שימו לב איזה שם נתנו לנגיף הנוראי הזה מסין, שמאיים כמעט על ככה על כל העולם כולו. קורונה, דווקא על שם אותו הבירה מקסיקנית מפורסמת. בעלת הקורונה, חשש מהגעת הנגיף לישראל. ובצד שמאל, משהו הרבה יותר מקומי, ישראלי משלנו, מדליות ללא הפסקה, זו הכותרת. גרנד פרי תל אביב בג'ודו הסתיים עם מדליות זהב לפיטר פלצ'יק ולאורי ססון, שחתמו תחרות מוצלחת עבור נבחרת הגברים, וכמובן עם הפנים לטוקיו. בואו נסיים עם הכותרת הראשית של ישראל היום. ארדן, להכריע בפרשת המימד החמישי. השר לביטחון פנים פנה ליועץ המשפטי לממשלה. עליך להחליט לפתוח בחקירה בנוגע לחברה שבה גנץ שימש כיושב ראש משרד המשפטים, הנושא בטיפול הגורמים הרלוונטיים. גם פה בישראל היום הנושא המדיני-פוליטי בכותרת הראשית, אבל מזווית קצת אחרת. כאן לא מביאים את הציטוטים של גנץ או התמונה של גנץ, פה זה הכל נתניהו. יוצאים לארצות הברית, הזדמנות שאסור להחמיץ. נתניהו לקראת הצגת התוכנית השלום, רגע שלא יחזור. גנץ הפתיע, הטוס כדי להיפגש עם טראמפ בנפרד, ואשוב לישראל כדי להוביל את הדיונים בחסינות. וגם כאן בישראל היום כמה תורי פרשנות. אריאל כאן, הסיפוח הוא קונצנזוס, נשאר רק לבצע. אני מניח שהוא מתכוון יותר לבקעת הירדן, לא בטוח שיש קונצנזוס לגבי כל יהודה ושומרון. אני מניח שלגבי בקעת הירדן הסיפור הוא קצת שונה, והוא אכן בקעת הירדן נמצאת בקונצנזוס ישראלי. מתי טורפלד שכותב הפעם, גנץ לא יכול לחמוק מהכרעה, השאלה איזו הכרעה? ודניאל סירוטי שכותב איומי הסרק של הפלסטינים. גם כאן בתחתית העמוד בישראל היום עוד שלושה סיפורים שעליהם כבר דיברנו. אחד, כמובן הנגיף הסיני, יש כאן שאלות ותשובות בישראל היום. מוכנים לטוקיו, הג'ודוקות שלנו שזכו אתמול בתחרות בתל אביב. וגם חשיפה, סיפור מעניין, הרשימה השחורה, 160 מטפלות
עם רישום פלילי. נתונים מדהימים לקראת הרישום למעונות היום, אז מסתבר שיש איזושהי רשימה שחורה שבה ישנם שמות של 160 מטפלות שיש להן רישום פלילי. טוב, אלו הכותרות הראשיות. אנחנו נעבור לפרק הכתבות, ובהרחבה ככה נספר על הסיפור ככה שמאיים על בריאות העולם, אותו נגיף מסתורי בשם קורונה, שאנשים מתים ממנו. אז שליח ידיעות אחרונות, הוא מדווח ממש מלב בהלת הנגיף הסיני, והוא כותב כך: בדלפק המלון, הפקידה ביקשה ממני לחתום על מסמכים שבהם אני מתחייב שאינני חולה. היא התנצלה גם כשהצמידה לי מתחום למצח. אנחנו מחויבים, כך הסבירה פקידת הקבלה לדניאל אדלסון, שליח ידיעות אחרונות לסין. והוא מסכם כך: מסכות הפנים אזלו כבר לפני שבועיים. הפארקים, המוזיאונים, המקדשים ואפילו דיסנילנד, כל האתרים האלה סגורים ונעולים. הנצורים בבהן מספרים על חולים שגוססים בבתיהם לאחר שבתי החולים סירבו לקבל אותם. והסגר הקפדני על האזור גורם למחסור בתרופות ובציוד רפואי במרפאות ובבתי החולים. כתבנו הגיע לשנחאי, כמה שעות נסיעה ממוקד התפרצות הנגיף, ומצא מדינה בחרדת מוות. ואם אני הולך ככה לצד הימני, לעמוד השמאלי של הכתבה, אז אנחנו נראה כאן ממש את המפה של האנשים שנדבקו בכל העולם. בסין הובחנו 1,399 מקרים, מתוכם 42 מקרי מוות. רק לספר לכם שממש דקות לפני השידור שלנו של התוכנית, כבר דיווחנו שהמקרי המוות עלו ל-56, וזה בוודאי עוד יעלה, אבל מסתבר שבהרבה מאוד מדינות כבר הובחנו מקרים של וירוס הקורונה. טייוואן, יפן, דרום קוריאה, צרפת, נפאל, ארצות הברית, וכמובן כל מדינות מזרח אסיה. והכותרת המדהיגה היא שההתפשטות הזאת מואצת. אם כן, נגיף הקורונה, שאף אחד לא ידע על קיומו עד לפני כמה ימים, מאיים פה ממש על כל העולם כולו. המגפה עצמה יוצאת מסין. טוב, כותרת נוספת, ככה יותר חביבה וקלה. שימו לב לשני הסמלים האלה כאן, מצד שמאל של העמוד במעריב. נאמן למקור, זו הכותרת. שימו לב הסיפור החמוד הזה. גולשים ברשתות טוענים כי הלוגו החדש של חיל החלל האמריקאי, הנה זה הלוגו, United States Space Force, זה הלוגו של חיל החלל האמריקאי, דומה מדי לסמל של צי הכוכבים במסע בין כוכבים, אותה סדרת סרטים מופלאה על מסע בין כוכבים. וכאן כוכב הסדרה אומר ככה בחצי מליצה: אנחנו מצפים לתמלוגים בעקבות ההחלטה של חיל החלל האמריקאי להשתמש בלוגו כל כך דומה. טוב, בואו נסיים עם הקריקטורות שלנו. כן, איך לא מתעסקות גם בנושא של תוכנית המאה וטראמפ. בידיעות אחרונות רואים פה את טראמפ מביא מתנה לישראל. כן, אפשר לומר שתוכנית המאה היא מתנה לישראל, כשנתניהו אומר לו, תניח את זה פה, כשהכוונה היא כמובן על ראשו של יושב ראש כחול לבן בני גנץ. גם במעריב, טוב, זה לא הסיפור על הסיפור המדיני, אלא על סיפור פורום השואה הבינלאומי שהיה פה בימים רביעי וחמישי. רואים פה את נתניהו, את אחד מעובדי האנשים שעובדים בלשכת ראש הממשלה, בבית ראש הממשלה, בבית הנשיא, אומר לראש הממשלה, אז מה נעשה עם כל השטיחים האדומים שנשארו? ואז נתניהו ככה אומר לו, יש לי כמה רעיונות, ואנחנו רואים שבתוך השטיחים האדומים האלה מגלגלים ככה אנשים שנתניהו לא ממש אוהב, כמו המפכ"ל לשעבר אלשיך וגדעון סער והיועץ המשפטי מנדלבליט, ואני מזהה פה גם את בני בגין. ואם אני לא תהיה האחרון או החמישי בתוך הגלגל הזה, מגולגל בתוך השטיח האדום, הוא לא אחר מיושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין. ובישראל היום רואים פה את איזה סוס טרויאני כזה שנתנו לו את השם חסינות, כשכל ראשי כחול לבן דוחפים אותו, כשמולם נתניהו דוחף סוס קטן עם המילה ריבונות, ואיתו מסתתר בתוך הסוס הגדול, בתוך אותו סוס טרויאני שנקרא חסינות. טוב, אנחנו סיימנו עם הפרק הזה, ואתם מוזמנים ככה להתקדם יחד איתי, כי אנחנו הולכים אל פרק ציוצי הבוקר שלנו. הרבה מאוד ציוצים, בעיקר על הנושא שכבש אתמול את הכותרות, הנסיעה של בני גנץ לארצות הברית. אז הכנו לכם כמה לקט של מקבץ ציוצים ברשתות החברתיות.
שימו לב לציוץ הזה. הראשון של שמעון ריקלין, אולי הוא אחד העיתונאים או האוהדים המושבעים ביותר של נתניהו, שכותב ככה: הדבר הכי חשוב אולי לשמאל בישראל, יחסי החוץ עם העולם. גם זה נפל הערב, שדוד לרגלי רק לא ביבי, וההזיה אכן קרתה. גנץ, שימו לב, מסרב להזמנת טראמפ לבוא לבית הלבן, וגדודי העיתונאים שיסבירו כמה ישראל מבודדת, מתנדבים לסייע לו לנסח את הסירוב. וזה אחרי שגנץ הפציר בטראמפ לפרסם את התוכנית, פשוט לא יאמן. יש רק בעיה אחת עם הציוץ הזה, הוא פורסם בשעה 4 דקות לפני 8 בערב, זאת אומרת, כבר אחרי שגנץ הודיע שהוא כן מקבל את הזמנת הנשיא האמריקאי ונוסע לוושינגטון. אז מה קרה לשמעון ריקלין שצייץ ציוץ לא נכון? אז הנה הוא בעצם מתקן את זה, אבל מאשים משום מה את התקשורת. הוא תיקן את הציוץ הלא נכון וכותב ככה: מודה שטעיתי והוסחה דעתי בגלל שהתקשורת כבר הכינה את התשתית לסירוב של גנץ לבוא לוושינגטון. לכן חשבתי שהוא הולך לסרב. אבל מעבר לטעות שלי, טוב שגנץ נענה להזמנה, מעבר לחילוקי הדעות שלנו כאן, כי זה חשוב לישראל. אולי גם אני אהיה שם ואדווח לכם משם. הכוונה כמובן למשלחת של ראש הממשלה שאמורה לטוס היום בצהריים בשעה 2 לוושינגטון. המשלחת הזאת הקדימה בכמה שעות את הנסיעה שלה, אולי, סתם רעיון פרוע שלי, אולי בגלל שגנץ בעצמו נוסע לוושינגטון ויפגוש את הנשיא האמריקאי עוד לפני הפגישה עם נתניהו. טוב, בוא נמשיך. היה לנו, אירחנו פה באולפן כמה פעמים צייצן בשם ולדימיר בליאק, איש כחול לבן, אפשר להגיד, איש שמאל, איש כחול לבן, וכותב פה ככה: גנץ נוסע ביום ראשון, כלומר היום, נפגש עם טראמפ בשני מחר, וחוזר באותו היום. ביבי נוסע ביום ראשון, נפגש עם טראמפ בשלישי, כן, גם בשני, אבל זה הוחלט רק כי גנץ נפגש איתו גם ביום שני, וחוזר ביום חמישי. כי גנץ נוסע לעבוד למען מדינת ישראל, ולמה ביבי נוסע יחד עם רעייתו, אתם יודעים לבד. אז לציוץ הזה גם הייתה תגובה של חבר הכנסת לשעבר יהודה גליק, שמחה על הדברים האלה וכותב ככה: תיקון, גנץ, שלידיעתך אינו נוסע בשום תפקיד רשמי, חוזר לארץ כדי לקדם את הדבר היחיד שמעניין אותו בעולם, הרק לא ביבי הקדוש שלו, ונתניהו, שלידיעתך הוא ראש ממשלת ישראל, מייחס חשיבות יתר לנסיעות מדיניות לארצות הברית, והוא חותם את הציוד שלו בריטואל שכולנו אוהבים, שמחתי לעזור. כן, הצדק בצד שלי, והנה עזרתי לכם פה בעוד משהו. טוב, בואו נמשיך עם ציוד של נועה בן ארי. אני אישית לא מכיר אותה, אבל הציוד שלה התפשט באופן ויראלי, ככה מאוד יפה ברשת מבחינתה. היא כותבת ככה: ביבי כעת בנאום תגובה לגנץ, ומראים את נתניהו במסיבת העיתונאים, בעצם לא מסיבת עיתונאים, ביום שבו פוזרה הכנסת השנייה, מאשים את ליברמן שהוא כבר חבר לשמאל. אז על התמונה הזאת הלביש את הציטוט: נתניהו נקודותיים, טראמפ עכשיו הוא חלק מגוש השמאל. אז זה כמו שאמרתי לכם, זה כמובן מבחינה ויראלית ברשת תפס מאוד. טוב, בואו נמשיך עם משה בוגי יעלון. נכון שזה פוסט מאוד ארוך שהוא העלה אתמול בפייסבוק, אבל נצטט רק משפט ראשון שלו: לראש ממשלת מיעוט זמנית עם 3 כתבי אישום חמורים, שנבחר לאחרונה רק לפני 5 שנים. אתם יודעים, נתניהו כיהן 4 שנים בערך כראש ממשלה, ועוד כשנה בתקופות של ממשלת מעבר. זאת אומרת, הוא נבחר רק לפני 5 שנים, עושה את הסיכום הזה בוגי יעלון. אין מנדט לקדם מתווה מדיני רגע לפני בחירות. ומה שכותב, מה שמסיים פה בוגי יעלון, הוא כותב: בני גנץ הגיע לבית הלבן ללמוד את המתווה המוצע, נעסוק בזה לאחר הבחירות, חייבים להתקדם. החייבים להתקדם זה הלוגו, הסיסמת בחירות החדשה של כחול לבן. טוב, אלדד יניב, עוד לפני ששמע את החלטתו של בני גנץ, אומר ככה: מועמד שרוצה לנצח עונה לטראמפ. תודה להזמנה, אדוני הנשיא, אבל בשלישי אני עסוק. אגיע בחודש הבא או בזה שאחריו. יש לי פה בחירות לנצח, וביום שלישי יש לי נאום חשוב בכנסת על מנהיגות וכהונה כראש ממשלה עם כתב אישום.
ויש לי גם עצה בשבילך, אדוני הנשיא, אומר לו אלדד יניב, the art of the deal, עסקה, תעשה עם ראש הממשלה הבא. והאמת היא שגם באמת שמענו בשמאל אנשים כמו אמיר פרץ, יושב ראש מפלגת העבודה, גשר מרץ, ששוחח איתו אחר כך במהלך התוכנית שלנו בוקר טוב כנסת, שאומר, יש בעיה עם עסקה כזאת שמוגשת חודש לפני הבחירות. אז גם אלדד יניב בכיוון הזה אומר בעצם, עסקה תעשה, יבחר מי שיבחר, רק עם ראש הממשלה הבא. טוב, בואו נמשיך עם אחמד טיבי, שאיך אומרים, כמעט לא סופרים או לא ספרנו את הפלסטינים בעסקה הזאת. מסתבר, כן, שיש צד שני למטבע, יש צד שני לעסקה הזאת. יש את הישראלים ויש את הפלסטינים, אבל כמו שאמרנו, גם הנשיא האמריקאי לא ממש מתייחס לפלסטינים, הוא לא הזמין אף נציג פלסטיני לדבר איתו על התוכנית הזאת, ואחמד טיבי מצייץ, כל הכבוד לצמת הקומיקאים, ביבי אנד טראמפ, אכן הרבה יותר נוח לעשות שלום בין ישראל לפלסטין, בלי לעדכן את הפלסטינים. נא לעדכן את ועדת פרס נובל לשלום. כך אחמד טיבי. ואם אני לא טועה, זה האחרון. נחזור למשהו שנראה כמו היסטוריה, אבל זה קרה בסך הכל לפני 3-4 ימים, ועידת פורום השואה העולמי. אז במסגרת הפורום הזה ביקר פה הנשיא פוטין, ופה אנחנו רואים את אבנר נתניהו, אחד שלא ממהר להצטלם ולצייץ ולפרסם את עצמו כמו אחיו הבכור, כמו אחיו הבכור יאיר, מצטלם פה גם עם הוריו וגם עם הנשיא הרוסי ולדימיר פוטין, ומצייץ אלבישו נוי בר ויאיר נתניהו, שני לבבות. ונדב אבוקסיס כותב, לא סתם פרילנס, סטייליסט. ככה מפרגן עוקץ את יאיר נתניהו, שעזר גם לאחיו בלבוש הסטייל, בלבוש הסטיילינג לפני הפגישה שלו עם הנשיא, עם נשיא רוסיה. טוב, אנחנו סיימנו עם הפרק הזה של ציוצי בוקר, אכן המון המון ציוצים בנושא פסגת השלום או פסגת תוכנית המאה שתתחיל בעצם מחר וביום שלישי בוושינגטון. טוב, אנחנו עכשיו עושים הפסקה עם הנושא שמטריד את כולנו, צריך לומר את האמת, ואנחנו אומרים בוקר טוב לאבישי גודינר. היה נספח ההסברה והאקדמיה של ישראל בסין. בוקר טוב לך, אבישי. בוקר טוב. טוב, אז ציינתי שהיית נספח ההסברה והאקדמיה של ישראל בסין. מה היום אתה עושה בסין? היום למעשה אני מקדם יוזמות בתחום החינוך הטכנולוגי לבני נוער וילדים, שילוב של ישראל וסין. למעשה סינים די טובים בחומרה, ויש להם בעיה לתרגם את זה לתכנים פדגוגיים, אז אני מנסה ומקווה להשלים את הפער. עכשיו בואו באמת נדבר על הקורונה, אותו נגיף מסתורי שפשט בסין ומאיים על בריאות כל העולם כולו. אגב, אתה מדבר איתנו עכשיו בלי מסכה כי אתה בשיחת סקייפ, או שאתה ממשיך להתנהל ככה גם ברחובות בייג'ין? לא, אני כבר עברתי לגבול של המסכה, היא פשוט כרגע פתיק פעתי השיחה והשידור. אז בוא תספר לנו, אנחנו רואים אותך כרגע על רקע רחובות בייג'ין, נכון? בוא תספר לנו באמת איך האזרח הסיני מרגיש בימים שבהם ערים שלמות נצורות בסין בגלל אימת אותו נגיף. תשמע, קודם לפני שמדברים על הדבר הזה, למעשה אנחנו נמצאים היום בראש השנה הסיני. עכשיו, ראש השנה הסיני, אם ננסה להשוות את זה קצת לישראל, אז זה בערך כמו ראש השנה שלנו, בואכה יום כיפור, זאת אומרת, מבחינת הרחובות, התנועה והדברים האלו. אז אין פה יותר מדי תנועה ברחובות, כמו שאתם רואים, הכבישים פה הם די ריקים, שזה ממש לא אופייני לבייג'ין בכלל, אבל די אופייני לעונה. לגבי הציבור, הציבור כרגע לא יודע בדיוק איך לעכל את הפרסומים של השלטון. זאת אומרת, המספרים נכונים, לא נכונים, האם הם מגזימים, זאת אומרת, האם הערכות, הם נותנים דווקא הערכות חוסר, זאת אומרת שזה המספרים נמוכים יותר או גבוהים יותר. יש פה למעשה את כל מגוון הדעות ברשתות החברתיות, החל משוב, שמה שהממשל אומר זה אמת לאמיתה, ומה שאומר שהוא מסתיר למעשה את המספרים האמיתיים. אבל אבישי, השאלה, איך אתם מרגישים באמת בימים האחרונים, בחיי היום-יום, אתה מדבר באמת על יום השנה הסיני, שאנשים באמת עם המשפחות שלהם, בעיקר בבתים, אבל השאלה אם אתה מרגיש פאניקה ברחובות, האם יש דיווחים בתקשורת שמעידים על פאניקה, או שאולי אנחנו סתם היסטרים כמו כל נגיף היום ואנונימי שמגיע אלינו.
אני חושב שכרגע ההיסטריה היא יותר בישראל. בסין יש לחץ מסוים, אנשים קונים יותר מסכות, אבל מסכות היו פה תמיד גם בתקופה של זיהום האוויר, אז היו פה מסכות. הנקודה היא שוב, ברגע שהגיע ראש השנה, ואתה יודע, חנויות אין בהם את כמות המסכות ברגיל, פתאום יש ביקוש, אז נראה שיש חוסר. עד הדברים האלו, אבל יש פה דאגה מצד הסינים, אבל לא אגיד איזה פאניקה או לחצים כאלו ואחרים, לפחות לא בבייג'ין. איפה באמת המוקד שבו פרצה אותה מגפה, אותו נגיף, איפה באמת האזורים שאליהם לא היית מתקרב היום כמי שגר בסין? תשמע, המקומות אי אפשר להתקרב גם אם אני רוצה, כי כרגע השלטון חסם את ההגעה אליהם, אבל למעשה זה העיר רוחן שב... בירת פרובינציית חוביי, ששם חוביי, ששם התחילו הדברים, וכעת היא חסומת לכניסה ויציאה. אבל המפה לאט לאט הולכת ומתרחבת במספר המקרים, אבל גם אם מסתכלים על המפה בכללותה, אז מדברים על רוחן, על 100 מקרים עד היום, זאת אומרת, מקרים ודאים, ולמעשה פרובינציות אחרות מדברים על כמה עשרות בודדות. בייג'ין הגענו לגבול של גם כן כמה עשרות בודדות לכיוון ה-40. אבל תראה, אנחנו מבינים... כן. אבישי, אנחנו מבינים, גם קראנו הבוקר בעיתונים, שהרבה מאוד מקומות פשוט נסגרו, כמו דיסנילנד, העיר האסורה, אני לא יודע מה קורה, נגיד, באזור של החומה הסינית, אמנם זה מקום פתוח, אז אני מתאר עצמי שאי אפשר לסגור אותו, אבל האם באמת מרגישים הרבה מאוד מקומות נסגרים, נצורים, בגלל אותה מגפה? תשמע, להגיד נצורים קצת מילה קשה, אבל סגרו, כן, הסינים נוקטים בצעדי מניעה, והם סגרו מקומות שבהם יש התקהלות ציבורית רחבה, גם במספר פארקים ודברים כאלו שבדרך כלל בכל חג מגיעים לשם עובדים, עד הפעם הם סגרו את האירועי ההתקהלות האלו. אבל שוב, זה לא תחושה של פאניקה או דברים כאלו, והציבור בדרך כלל בסין הוא די ממושמע, וגם נראה שככה הפעם, לפחות עד... יש אגב איזה שהן הוראות עזרה לכם, האזרחים, בדיוק מה לעשות או מה לא לעשות מצד השלטונות הסינים, או שכל אחד פשוט פועל על פי ראות עיניו? לא, זה, אתה יודע, עזרות שמפרסמים זה פחות או יותר כמו עזרות לשפעת בארץ, אנחנו מתחילים, פחות, לנו בארץ אין מסכות על הפנים, נגיד, אבל זה לשטוף ידיים ולא להתקל במקום התנועות ציפוריים, ואם אתה מתעטש, אז אתה אפשר להתעטש לממחתה ואחר כך לזרוק את זה, ואם לא... אז לחלק הפנימי שמרפק היד, כל מיני צעדי היגיינה כאלו שיעזרו. כמו כן, השלטון מראה שהוא דואג גם, נקרא לזה, להיגיינה הכללית, אז את השירותי הרכבת התחתית, אז מפעילים את הפילטרציה של האוויר בעוצמה המקסימלית, מחטים אותה כל שעה, שעתיים, בודקים את החום של האנשים, לגלות שאין במקרה מישהו נסע, שהוא סוחב את הדברים ואחר כך הפיץ את האחרים. יש צעדי מניעה, אבל שוב, זה לא תחושה של פאניקה או יותר מדי לחץ ברחוב. אבישי, תגיד, שאלה אישית, אתה גר שם לבד, גר עם משפחה? לבד. אוקיי, אז לכן אני רוצה לשאול אותך, אם חשבת אולי לעשות איזשהו פסק זמן, ולחזור קצת לארץ, אתה יודע, להרגיש קצת אולי יותר בטוח. תשמע, הפסק זמן שלי היה בדיוק שנשארתי פה בחג, כי כמה חברים סינים ביקשו שישאר איתם את החג. ועכשיו הם מצטערים על הרעיון הזה, אבל אני אמור באמת עוד שבועיים להגיע, בלי כל קשר באמת על הארץ, על מנת לקדם כמה דברים. אז אולי אני אקדים את זה בשבוע, אבל נראה מה קורה, כי פה שוב, הפאניקה או לחץ לא גדולים, וכרגע נראה איך דברים התפתחו. אתה יודע, יש הרי טיסות ישירות בין תל אביב לבייג'ין, לפחות 2-3 טיסות ביום, גם של חברת אלעל, גם של החברה התעופה הלאומית הסינית. אתה יודע, יכול לספר לנו לדוגמה אם הטיסות האלה עכשיו הן ריקות בדרך אליכם, אם מבטלים טיסות, אם יש באמת שינויים בתנועת התיירים שנכנסים לסין. מה, המידע שיש לי לפחות לגבי יום שישי, זה היה שהטיסות לארץ מלאות היה בתיירים סינים, כי זו תקופה נחמדה לקחת ביקור, ואם אתה, זאת אומרת, התקופה שאתה יכול לקחת חופש מהעבודה, ויש לך שבוע, והוויזות לישראל הן די נוחות, אז אנשים טסו לארץ. יש גם כמה מספר טיולים ישראלים פה, שפשוט כנראה יבטלו את הטיול, כי אין מה להיות פה גם על רקע המצב, והעדיפו להחזיר את הקבוצות לארץ, אז הטיסות כנראה יהיה יותר מלאות. אני מניח שהטיסות דווקא לכיוון סין יהיו ריקות יותר עכשיו, כי שוב, החשש הוא יותר גבוה, וגם על פי להסתכל ביישומים של מחירי הכרטיסי טיסה, אז רואים שהטיסות לסין הן די זולות, ואתה מניח כי המטוסים ריקים. כן, אבישי גוטינר, לשעבר נספח תרבות ואקדמיה, הסברה ואקדמיה בשגרירות ישראל בבייג'ין, תודה רבה לך, שמור על עצמך כמובן, ומקווים שהנגיף הזה ייעלם מן העולם כמה שיותר מהר.
אכן לך, תודה רבה לכם ולהשתמע. ושנה סינית טובה ומוצלחת ובריאה. תודה רבה, אבישי. טוב, אנחנו סיימנו את השיחה הזאת עם אבישי בבייג'ין, נקווה באמת ש... איך אומרים? שאולי קצת בעלה יותר מדי מוגזמת, אבל שתיגמר מהר בכל מקרה. בואו נמשיך. טוב, לא לציטוט, אתם יודעים, מערכת בחירות, המפלגות עצמן כבר מתחילות בקמפיינים, בעיקר ברשתות החברתיות, מחממים מנועים, לא מחכים לתעמולת הבחירות הממוסדת הרשמית שמתחילה שבועיים לפני הבחירות בטלוויזיות ובטלוויזיות ובתחנות הרדיו, אותו תעמולת בחירות שדיברנו עליה לפני שבועיים, בכלל יש טעם בכלל להמשיך אותה. אז בואו נראה לכם ככה מקבץ של כמה סרטוני בחירות. אני מבין שאנחנו מתחילים עם עוצמה יהודית שלקחו ככה רעיון בקמפיין בחירות של בבחירות הקודמות של כחול לבן. שימו לב את עוצמה יהודית עם המסר שלהם למפלגת ימינה. טוב, מילה זו לא מילה, הם ככה הולכים לחגוג על המשפט הזה של שר רפי פרץ. עוצמה יהודית נגד ימינה, זה יהיה בטח חלק מהקמפיין שלהם בבחירות הקרובות. אז אנחנו נמשיך עם סרטון, האמת, לטעמי מוצלח מאוד, משעשע, של שס, שמחבקים מאוד את נתניהו, ובעצם אומרים לנתניהו, אדוני ראש הממשלה, אין לך באמת חברים בליכוד, אין לך באמת על מי לסמוך במפלגה שלך, מה שנשאר לך זה לסמוך עלינו, בואו נראה. הכירו את החברים הטובים של ראש הממשלה. גדעון, ההסתה מגיעה מנתניהו סער. יולי, התנהלות בעייתית אדלשטיין. יואב, לראש הממשלה יש בעיה קיש. נפתלי, לכל אדם יש תחליף בנט. איילת, לא תופרים תיקים שקט. עם כאלו חברים. רק שס, השותפה הנאמנה, השומרת על נתניהו ומחזקת אותו. טוב, איך אומרים? הם הלכו ככה על הבטן הרכה של אנשים בליכוד שמתנגדים לנתניהו או מבקרים את נתניהו ומיד נתפסים כאויבים של ראש הממשלה נתניהו, ושס מנצלת את זה וככה עוקצת את אנשי הליכוד, ובעצם מסר לנתניהו, מסר ברור כמו שראינו. טוב, אנחנו נסיים עם קמפיין של מפלגת העבודה, סרטון של העבודה, גשר, מרץ, שימו לב, נראה פה את כל הצבעים, גם את הירוק של מרץ, גם את האדום של מפלגת העבודה, גם את הכחול של גשר של אורלי לוי אבוקסיס, סרטון ראשון של המפלגה המשולבת הזאת, העבודה, גשר, מרץ, בואו נראה. טוב, אלה הסרטונים שלנו הבוקר, גם של עוצמה יהודית, גם של שס, גם של העבודה מרץ גשר. אנחנו מבטיחים לכם שכל יום אנחנו ככה ננסה ללקט את המיטב, יש כאלה משעשעים, משעשעים פחות, נחמדים, מוצלחים. ניתן במה לכולם עם סרטוני הבחירות האלו, זה לפחות מה שקורה ברשתות החברתיות, ואנחנו כאן בציוצי בוקר בדיוק להביא את הדברים האלה מתוך הרשתות החברתיות. אז סיימנו את... ציוצי בוקר, ואנחנו מיד ממשיכים עם בוקר טוב כנסת, יישארו איתנו עוד כמה שניות.